החיים במלואם, מאת סיגל מגן. רוצה להרגיש שהגעתי עד קצה גבול יכולתי. רוצה להרגיש שהגשמתי דבר מה מהותי בחיי. יש דברים שלא תלויים בי, יש דברים שלא אוכל לעשות. אך חשוב לי לדעת שהרשיתי לעצמי לנסות. שהרשיתי לעצמי ללכת בדרך חדשנית. שהרשיתי לעצמי לנסות גם כשלא הייתה לי תוכנית. שהרשיתי לעצמי לטעות, לחפש ולגשש. וידעתי ליהנות מחומה הנעים של האש. וממים צוננים, בנחל ובים. רוצה להרגיש שחייתי את החיים במלואם.